בואו נפתח ביחד חביית ניובורן מיני צליקה. כל החורים האלה זה מהחתול שלי, מצליקה. אוקיי, נתחיל עם הפריט הראשון, וזה הסט הזה של בייסיקים, והזמנתי קצרים. כמו שאני לא אתחרט, הזמנתי את זה במידה, את הגודל שהוא כאילו עד חודש. וזה מגיע סט של 5. כל ההזמנה שעשיתי היא בייסיקים, לא רציתי להזמין יותר מדי, אבל כן רציתי שיהיה לי כזה דברים גם לבית חולים וגם כשאני חוזרת הביתה. חייבת להגיד שהבד ממש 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 נעים ומרגיש כאילו איכותי וטוב, וזה היה ממש ממש לא יקר. אני לא זוכרת מחירים, אבל אני ארשום לכם למטה בתיבת מידע את הכל. פריט הבא שהזמנתי זה, זה כזה חמוד, זה גם סט של 2. בואו נפתח. לא, זה סט של 3. שכחתי, הכל היה כזה סטים, אני לא זוכרת. אבל זה פיג'מות רגליות כאלה גם. אני מה זה מקווה שזה לא קטן מדי. אני באמת לא יודעת. הגודל של הניובורן הרגישתי שבוודאות זה יהיה קטן, אבל זה סופר חמוד, וזה עם ריצ'רס שאפשר לפתוח משני הצדדים, שזה מעולה. וזה גם מגיע סט של 3, אז יש את זה, ואז יש את זה, ואז יש את זה, וזה כזה חמוד, אני לא יכולה. יש פה עוד סט של 4 פיג'מות כאלה. גם הזמנתי עד גיל חודש. שזה עכשיו קצת מרגיש לי כמו טעות, אני לא אשקר, כי אני רואה את המידות. אבל בגלל זה עשיתי הזמנה כזאת ראשונה, לגשש, להבין מה, מי נגד מי. ומקסימום אנחנו נעשה פשוט עוד הזמנה, הכל טוב. אבל גם זה סופר חמוד. והבד מרגיש ממש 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 איכותי ונעים, וכאילו קלטו איזה מתוק. וגם ממש חיפשתי דברים לבנים שהם לא תכלת וכחול, שזה חמוד ומהמם, אבל כאילו לא חייב שהכל יהיה כחול, יש עוד צבעים. אז נורא אהבתי את אלה שהם ניטרלים, ואת זה שזה כזה גוונים של אפור כזה ובז' וזה כזה ממש חמוד. ואני יודעת שיקנו לי מלא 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 מתנות, ואני מניחה שהרוב יהיה כזה בגוונים של כחול, כי זה מה שלרוב קונים לבנים. אז אמרתי, אני לעצמי אקנה גוונים יותר ניטרליים, שאני מאוד מאוד אוהבת. תכלס, מה זה לא נחוץ, ואני יודעת שזה לא נחוץ, אבל זה גם היה סופר דופר זול. אז הוספתי גם את זה. זה סט של 3 כובעים ממש ממש חמודים, עם ג'ירפות וכוכבים ופלפלונים כזה, וזה גם מתאים עם שני הסטים של הפיג'מות עם הרגליות שהראיתי לכם מקודם. הזמנתי 2 חבילות של חיתולי טטרה, שזה כאילו נחוץ בטירוף, והבנתי של נקסט ממש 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 טובים. אז הזמנתי, והזמנתי בגודל הכי גדול. אני הייתי עושה בייביסיטר שנים, ואני פשוט זוכרת שתמיד היה הכי נוח להשתמש בחיתולים הגדולים. תמיד היינו כזה נלחמות ומחפשות את החיתולים הגדולים. אז הזמנתי לי את הלארג', זה בא גם במדיום. וזה הגודל של הלארג', אני אנסה שתראו. זה גם מגיע סט של מלא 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 חיתולים. זה כאילו מקופל לחצי, כן? זה, רגע. זה מקופל לחצי, כן? זה פי 2 מהגודל הזה. אבל זה מגיע גם, יש פה, אם אני לא טועה, 4 יחידות או 3, 4 יחידות. וזה גם ממש ממש חמודי כזה. והזמנתי את זה כפול 2, כי חיתולים זה הכרחי ונחוץ, ואין לנו זמן לרדוף אחרי כביסה. ופריט אחרון שהזמנתי זה זה, שזה מגבות, שכולם אמרו לי שזה ממש מיותר, כי קנו לי בטח מלא וכולי ולא, בסדר. רציתי להזמין בעצמי גם. מגבת חמודה כזאת, עם הדפס כזה של תקלים. ממש ממש חמוד, הכובע הזה. תמורות. ואז יש עוד אחד שתכלס אותו יותר אהבתי, אבל זה סט של 2. עם הדינוזאורים. וזהו, זה ההול שלי מנקסט. תמליצו לי איפה עוד כדאי לקנות בגדים לבייבי, לא במחירים מטורפים. זהו, אוהב אתכם, ביי.